אני לא צריך להגיד בישיבה גבוהה שהביטוי שר המשקיעים אין הכוונה היא שהוא רב המלצר. הוא לא מחכה לטיפ. שר המשקיעים זה מה שהיינו היום קוראים עוזר לשלטון ולמינהל. והעירה הרבה מאוד, כלומר המלך מאוד מעניין, המלך מזהה שיש קשר. ואמר למלך, המלך לעולם יחיה, מדוע לא ירעו פניי שהעיר בקברות אבותי חרבה ושעריה הוקלו באש. כלומר, לפי איך שנחמיה מספר את זה, הוא שם את הדברים על השולחן מיד. כן, כלומר, בעיקר היה לו קל יותר, כי המלך הוא זה שלקח בשיח, המלך הוא זה שזיהה את המצוקה, ולכן נחמיה אומר אחד לאחד. אוקיי. ואומר לי המלך, על מה זה אתה מבקש? כלומר, אוקיי. והתפלל אל אלוהי השמיים. כלומר, זה מאוד יפה, ככה, זה קשור לשיעור של אתמול. לפני שאני מדבר עם המלך, ריבונו של עולם, תעזור לי להגיד עכשיו את הדברים הנכונים. תעזור לי להגיד עכשיו את הדברים הנכונים. אנחנו, הנושא, בהערת אגב אני רוצה לומר, בכלל, בחיים בכלל, וזה כמובן משתקף בתנ"ך, שאלת אמירת הדברים הנכונים היא שאלה שמאוד מאוד מעמידה אותנו בכלל. ולשון חכמים עשו זום על הפסוק במשלי דבר ואיתו מה טוב. זאת אומרת, הדיבור הוא מתווך. הוא מתווך בין מה שאני מרגיש ממה, בין זה שעומד מולי, ובין ובאמצע נמצא דיבור. עכשיו, לו היינו יכולים לעשות סנד ישר מעולם התחושות שלנו, ישר לעולם ההכרה של זה שעומד מולנו, אז היינו חוסכים את הנבוכות שבדיבור. וברגע שאנחנו משתמשים בדיבור לצורך תיווך, יש פה המון בעיות. השאלה הראשונה היא קודם כל, האם אנחנו נצליח לבטא במילים באמת את מה שקיים בתוכנו. שאלה מאוד קשה. כל אחד, אני מניח, מרגיש פער בין מה שהוא באמת חש לבין היכולת להלביש את זה בנים. שאלה שנייה, האם אנחנו נצליח שהשני יבין את המסר שאנחנו אומרים? שאלה טובה. שאלה שלישית, האם אנחנו עושים את זה בזמן המתאים? כלומר, אחד הדברים שאנחנו מאוד לומדים בישיבה השנה, זה שאנחנו מדברים בעיקר על התרחשויות. זאת אומרת, אותו משפט שאני אומר לך, יכול בנסיבות מסוימות ליפול על אוזן קשבת, ויכול בנסיבות אחרות לגרום אנטיגוניזם, לגרום אנטיגוניזם. אתם בוודאי מכירים את זה. כלומר, אתה לך תדע. והדיבור כמתווך הוא נושא מאוד מרכזי בתנ"ך. מאוד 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 מרכזי בתנ"ך. למשל איוב, כשהוא עומד מול ריבונו של עולם, הוא אומר, אני, בחלק מהפחדים שלי מולך, זה פי ירשיעני. כן? כלומר, אני אגיד את המילים הלא נכונות, כן? או אני אגיד אותם בזמן הלא מתאים. לא רק שמה שאני מרגיש או מה שקיים בתוכי לא זה, אלא שאני לא אצליח להגיד את המילים הנכונות, ושהמילים שלי תרשנה את עצמי. והדבר הזה הוא מאוד מאוד... עכשיו, יש לזה המון השלכות ביחסי בין אדם וחברו. אתן לכם דוגמה מתחום אחר לגמרי, יש לזה השלכות מאוד גדולות בהוראת תורה, בהוראה בכלל, אבל בתורה למשל. על מי מוטלת החובה שאתם תבינו? עליי, כלומר, אני עכשיו צריך את אותו רעיון עכשיו, להביא מפה, להסביר עוד פעם, לחזור שוב, לבטא את זה מפה ועוד כהנה וכהנה, או עליכם מוטלת העבודה להבין את מה שאני אומר. למשל, כשחז"ל אומרים מאמר קצר, גדול הנהנה מיגיע כפיו יותר מירא שמיים, על מי מטילו את המשימה? לא על המדבר, על הלומד, בדיוק, על השומע, נכון? לעומת זאת הרמב״ם שכותב, הוא או רבי יהודה הלוי שכותב נאום פילוסופי ארוך על נקודה מסוימת, על מי הוא מטיל את המשימה? על עצמו. זאת אומרת, זו שאלה מאוד, מאוד גדולה, כן? כלומר, על מי מוטל? ויש כמובן הרבה אפשרויות ביניים, למשל שאני שואל ואתם המשיבים, ועוד כהנה וכהנה, יש באמת המון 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 דברים שנוגעים כאן לדיבור. ואני מאוד אוהב את הפסוק הזה, כן? נחמיה עכשיו מקבל את הזדמנות חייו. מה הוא עושה לפני שהוא מדבר? מתפלל על ריבונו של עולם. למה הוא זקוק לתפילתו של ריבונו של עולם? הוא זקוק לתפילתו של ריבונו של עולם כדי שההתרחשות של הדיבור הזה תהיה מוצלחת.
כי יש כל כך הרבה ממסרים שהיא צריכה לעבור, שהוא יבטא את זה נכון, שזו באמת הדקה הנכונה לבקש את זה, שהמלך יקלוט את זה, לא כבקשת מרידה, אלא כעניין תמיכה, כן, וכדומה. כלומר, שזה יהיה בדיוק בנסיבות, שהוא ידע להקשיב לסאבטקסט, לבין השורות וכדומה. לכן, זה כל כך יפה לראות, כן, תשימו לב, אני קורא את פסוק ד', ויאמר לי המלך, על מה זה אתה מבקש? ואז אומר נחמיה, ואתפלל אל אלוהי השמיים. הוא לא כותב על מה התפללתי, אבל זה מאוד ברור על מה הוא התפלל. הוא התפלל שההתרחשות, שעכשיו יש לה את ההזדמנות אחת פעמית, אז זאת באמת תתרחש ותביא לטובה. כן. למה הוא מדבר שמה? אני חושב שאתה קורא להגיד שאחד הדברים... למה? סליחה? אני לא יודע, אנחנו גם בדרך כלל בשיעור הזה לא נכנסים לרזולוציה כזאת. בדרך כלל אנחנו, כיוון שלרוב היושבים פה, לא לכולם, זו קריאה ראשונה של עזרה ונחמיה, אז אני לא נכנס לרזולוציה כזאת. צריך כמובן לחזור כדי להבין את זה, את פסוק ג' של הפרק הקודם. איך מתוארת ירושלים על ידי זה שבא ואחד דבר, אבל אני מציע כרגע לא להיכנס לזה. אם כן, עכשיו הוא מדבר, פסוק ה'. ואומר למלך, אם על המלך טוב ואם ייטב עבדך לפניך, אנחנו מכירים כמובן את הניסוח הזה ממגילת אסתר, אנחנו באותה תקופה, באותו המלך, באותה מלכות, אשר תשלחני אל יהודה אל עיר קברות אבותיי ואבננה. כלומר, ריבונו של עולם, זאת אומרת, לא ריבונו, כלומר, מלכי, אם על המלך טוב, אם ייטב הדבר עבדך לפניך, תן לי מינוי להיות בונה ירושלים. ויאמר לי המלך, והשגל יושבת אצלו. כלומר, התשובה של המלך היא, כלומר, לא יודע למה כתוב, רואה צורך לציין את העובדה הזאת, עד מתי יהיה מהלכך ומתי תשוב. זאת אומרת, נחמיה מזהה שהמלך מיד נכנס למשא ומתן ענייני. זאת אומרת, הוא הצליח. עכשיו, אנחנו נכנסים למשא ומתן ענייני. כלומר, המלך לא שלל, לא זרק אותו, לא אמר בשום פנים ואופן לא. צריך לזכור שיש פה תשתית שלמדנו בעזרה, הרי ירושלים נתפסת כקריה מורדת. שכחתי לציין את זה. זוכרים את כתבי הסתנה? נכון? כלומר, ירושלים נתפסת כקריה מורדת. זה לא פשוט לבקש את ירושלים. אבל בחסדי השם זה הצליח. כן? ולכן המלך נכנס לשאלה עניינית, מתי יהיה מהלכך ומתי תשוב? ואז כתוב, ויתי לפני המלך וישלחני ואתנה לו זמן. כלומר, אם אני מבין אחד את הפסוק, נחמיה אומר, אני מבין שהוא שולח אותי, שם. רוצה להיות חכם, זה בית נא לזמן. ואמר למלך, אם אל המלך טוב, כלומר, נחמיה עושה עכשיו ניצול הצלחה, איגרות ייתנו לי על פחוות עבר הנהר, אשר יעבירוני עד אשר עברו אל יהודה. ואיגרת אל אסף שומר הפרדס אשר למלך, אשר ייתן לי עצים לקרות את שערי הבירה אשר לבית, ולחומת העיר ולבית אשר עברו אליו. זאת אומרת, נחמיה עכשיו כבר, אתם שמים לב, נתנו לו אצבע, אז הוא כבר מבקש את היד כולה, כן? והוא מבין שהמלך, כלומר, בקשתו מתלכדת עם בקשת המלך, ואשר על כן זה, ויתן לי המלך, אבל שימו לב שוב, איך הוא קורא, איך, מה ארבעת המילים האחרונות של הפסוק? לא כתוב כידו הטובה עליי, אלא כיד אלוהי הטובה עליי. כל מה שדיברנו אתמול. כן? כלומר, ערבוב של שתי מה שקראנו את זה, מערכות הקורדינטות. ההצלחה הייתה לא בגלל שאני מוכשר, לא בגלל שהמלך טוב, אלא בשל העובדה, שיד אלוהי הייתה טובה עליי, ואשר כן, ההזדמנות הזאת מומשה. ואבוא את פחוות עבר הנער, ואתנה להם את אגרות המלך, וישלח עמו המלך שרי חיל ופרשים. תשימו לב שבניגוד לעזרה, נחמיה לא מתאר את מהלך ההליכה. זה לא מעניין אף אחד, מה שביקשתי קיבלתי, יצאתי לדרך. וזה הצליח. וישמע, עכשיו המשמעות, סנבלת אחורונים, וטוביה עבד העמוני, וירא להם רעה גדולה, אשר בא אדם לבקש טובה לבני ישראל. את הנתון הזה אנחנו כמובן נצטרך מאוד מאוד בהמשך ספר נחמיה. לאמור, מי שקורא נכון את עליית נחמיה, בראש ובראשונה, הם צרי יהודה ובנימין. הם מבינים שכללי המשחק השתנו. הגיע לפה שליט ממלכתי, שבא לבקש טובה לבני ישראל, לבקש טובה זה לא כמו שאני אומר, אני מבקש לך טובה, אלא לפעול לפי מדיניות טובה של בני ישראל, והם מבינים שהמזרח התיכון החדש. אשר על כן, הם צריכים לחלקל את מעשה. מה הם עושים? מה הם הולכים לעשות? זה ספר נחמיה ילווה אותם.
אבל זה מאוד יפה, מחבר הספר בונה את זה. הוא לא אומר, והגעתי לישראל והישמחו מאוד, הוא לא אומר, התחלתי לבנות את החומה וכדומה, אלא הוא נותן לנו את הנתון הכי חשוב להבנת המשך הספר. הנתון הכי חשוב להבנת המשך הספר הוא שמי שקורא נכון את המשמעות של עליית נחמיה, זה האויבים של עם ישראל. ואבוא אל ירושלים ואהי שם ימים שלושה, ואקום לילה אני ואנשים מעט עמי, ולא הגדתי לאדם מה אלוהי נותן לליבי לעשות ירושלים, ובהמה אין עמי, כי אם הבהמה אשר אני רוכב בה. אם כן, נחמיה מתחיל לתאר לעצמנו מה הוא עושה דבר ראשון. הדבר הראשון שהוא עושה, הוא לא בא, שוב, זה מאוד שונה מעליית עזרה. הוא לא בא עם גוף גדול, עם אנשים גדולים, עם הכרזות גדולות, עם כל זה, ויכול להיות שבגלל זה עם ישראל, אין פה מרצדס, אין פה משלחות, אין פה עוצרים ויוזם וכדומה. הוא עם אנשים מעט, יש לו בהמה שהוא רוכב עליה, והוא מסתובב בירושלים קודם כל לאסוף, להבין לאן הוא הגיע. זה דבר שהביא להצלחתו, אתם תראו בהמשך. יש הבדל עצום אם אתה בא, אני עכשיו בא להאיר את רעננה באור התורה. תרגעו. בואו קודם כל נראה מי, מה, מי נגד מי, מה יש פה, איזה דברים וכדמה, בלי הצרות גדולות. ויצאה ושר הגיא לילה, ואל פני עין התנין ואל שר השפות, והיא שובר בחומת ירושלים, אשר הם פרוצים ושעריה הוקלו באש. כלומר, אני רואה איך ירושלים באמת נראית, בלי מתווכים. ואעבור את שער העין ואת ברכת המלך, ואין מקום לבהמה לעבור תחתיי. ויהי עולה ונחל לילה, ויהי שורר בחומה, ואשוב ואבוא בשער הגיא ואשוב. והסגנים לא ידעו אנה הלכנו, ומה אני עושה. וליהודים ולכהנים ולחורבים ולסגנים וליתר עושה המלאכה, עד כן לא הגדתי. זאת אומרת, הדבר הראשון, קודם כל רציתי להבין מי נגד מי, מה נגד מה, מה המצב. לא על ידי מתווכים, לא על ידי מדווכים. כל אלה שמתווכים הם בדרך כלל נוסיפים גם נופך משלהם. אולי בגלל זה על פי שניים עדים יקום דבר. תנו לי לראות את המצב כפי שהוא באופן בלתי ישיר, ואני נחמיה מוכן לוותר על המשלחת הגדולה, מוכן לוותר על יועצים, על מסייעים, על גינוני מלכות וכדומה. מגע בלתי ישיר, להפך, מגע ישיר בלתי מתווך עם המציאות. ואז ואומר עליהם, אתם רואים הרעה אשר אנחנו בה, אשר ירושלים חרבה, ושעריה נצטו באש, לכו ונבנה את חומת ירושלים, ולא נהיה עוד חרבה. אני רוצה לומר כאיזושהי הקדמה מראש. גם כן, ככל מי שלומד תנ"ך, וכל מי שמכיר את המין האנושי, יודע איך לקרוא את הפסוקים האלה. לנו נראה שלמשל ברגע שמגיעה בשורת גאולה, כמובן כולם, בטח. אבל כל מי שלומד את גאולת מצרים, כל מי שלומד את גאולת בית שני, כל מי שלומד את תולדות הציונות, כל מי שלומד גאולות יותר קטנות, יודע שזה בדיוק לב. יודע שזה בדיוק לב. ברגע שבאה בשורת גאולה, מה כמובן מתחילה עם הדברים? זה לא ילך, זה מסוכן, זה פנטזיה, זה... אתה סתם מסבך אותנו, אתה סתם... לא. לא, אני גם לא... לא קשור. וכן, כלומר, זה לא הולך, זה לא... הדברים האלה הם דברים שהם לא... כלומר, הם לא פועלים בצורה הזאת. הבעיה הכי קשה בגאולה היא קודם כל לשנות את רוח העם. זה... זו הבעיה הקשה ביותר. אבן עזר למשל כותב את זה, כולכם מכירים את זה, על והנה מצרים נוסע אחריהם ויראו מאוד. ברור גם למה. הם עדיין עם של עבדים. אז לכן, נחמיה שותח בפניהם את התמונה, ואגיד להם את יד אלוהי אשר היא טובה אליי, ואף דברי המלך אשר אמר לי ויאמרו, נקו ובנינו ויחזקו ידיהם לטובה. כלומר, יש הסכמה לאומית לעשות את השינוי. מצד שני, וישמע סנבלת אחורני וטוביה עבד המוני וגשם ערבי וילעיגו לנו ויבזו עלינו ויאמרו מה הדבר הזה אשר אתם עושים, על המלך אתם מורדים. כלומר, מבחינת הפרשנות שלהם למה שקורה, אלה שיושבים בארץ משוכנעים
שלא לזה התכוון המלך הפרסי. המלך הפרסי לא טמבל, והנה, והוא בוודאי לא יניח להקים פה עיר בצורה שיכולה בסופו של דבר להיות גם נגדו. וזאת הפרשנות שלהם למציאות. ואשיב אותם דבר, ואומר להם, אלוהי השמיים הוא יצליח לנו, ואנחנו עבדיו נקום ובנינו, ולכן אין חלק וצדקה בזיכרון ירושלים. אז אם נסכם, מה שאנחנו יודעים הוא אפוא כזה. המציאות היא נפרסת לבנינו, ברורה לנגד עינינו, ויש לה שתי פרשנות. פרשנות אחת היא של צרי יהודה ובנימין, אין לנו ממה לפחד. היהודים באים עם תוכנית כזאת פנטזיונרית, שאין לה שום סיכוי, אך מבחינתנו זה מצוין. מבחינתנו מצוין. מי נהל את המלחמה נגד היהודים? נגד תוכנית נחמיה? לפי תפיסתה? המלך. המלך לא יסכים, כן? על המלך אתם עובדים? אז חום הזה, אנחנו כבר זוכרים שהוא נתן לנו בעבר... המלכי פרס הם לא מטומטמים, הם לא יניחו בגבול שבין היבשות להקים עיר בצורה. על בדיוק על אותה מציאות אומר נחמיה, ריבונו של עולם איתנו, המלך איתנו, רוח העם איתנו, ואנחנו הולכים לבנות את ירושלים. אז יש לנו כאן שתי פרשניות של מציאות שאתם יכולים להבין שהן הולכות להתנגש. הן הולכות להתנגש על, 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 על רקע שתי התפיסות האלה. התפיסות האלה, ושוב, נחמיה מערבב את שתי מערכות הקורדינטות, את הספירה האלוקית ואת הספירה הארצית, פסוק כף. ואשיב אותם דבר ואומר להם, אלוהי השמיים הוא יצליח לנו, ואנחנו עבדיו נקום ובנינו. כן, כלומר, הקדוש ברוך הוא יצליח לנו, אנחנו נבנה, ואתם מחוץ לתמונה. במידה מסוימת הייתי אומר, שני הצדדים מסכימים שצרי יהודה ובנימין הם מחוץ לתמונה. אבל צרי יהודה ובנימין חושבים, אנחנו מחוץ לתמונה כי הקדוש ברוך הוא, כי המלך הפרסי הוא ינהל את המאבק שלנו, ונחמיה אומר, אתם מחוץ לתמונה כי הקדוש ברוך הוא איתנו. והולכות להתנגש פה שתי תפיסות מציאות, שתי זה, שככל שנתקדם בספר עזרא, בסתרה, בספר נחמיה, אנחנו נראה שהדברים עוד יותר יתנגשו, עוד יותר, עד שיגיעו למאבק של ממש, ששני הצדדים יותר ויותר נאבקים אחד בשני, וממש נלחמים אחד בשני. לא, הארץ הזאת לא ריקה, והיא לא מחכה לצרי יהודה ובנימין, לשווי יהודה ובנימין שישובו. אני רק רוצה להזכיר שמבחינה מסוימת מה שמתחולל בפועל סותר את מה שכתוב בנבואות ישעיהו, כלומר, העם ציפה למשהו אחר ועכשיו נתקל במציאות הרבה יותר מסובכת ואלה החיים. אלה החיים, זה קרה ביציאת מצרים, הייתה ציפייה להגיע מהר, 11 יום אחרי וזה לקח 40 שנה, הייתה ציפייה בבית שני שעל גויים יישאו תחל כפיים, זה לא קרה. אני לא צריך להגיד לכם שזה לא קורה בימינו, שהארץ לא ריקה, שלא מחכים לנו פה, ואת התסבוכת שלה, שאנחנו נמצאים בתוכה, בשתי ציורי מציאויות שמגיעים, המציורים האלה מגיעים לא אחת להתנגשות.